אהלן, צופה וגולשי ויינט. אנחנו באמצע שבוע, יום שלישי, עם מזג אוויר שמתייצב וקצת מתחמם. אנחנו היום בערב, בערב יום הזיכרון, ואם אתם בירושלים, בתקסים, יהיה קר. זאת אומרת, בלילה, בשעה של הערב, לילה, לא קר מאוד, אבל קריר צריך משהו חם עליכם. מחר יום הזיכרון, הטמפרטורה מטפסת, כבר נהיה חם יותר, אבל לא חם מדי, עם מזג אוויר יחסית נוח ונעים, עם הרבה מאוד שמש. גם ביום חמישי די דומה, הטמפרטורה אפילו עולה קצת, כך שיום העצמאות עם מזג אוויר מושלם. גם ערב יום העצמאות יהיה נוח מאוד בלילה, אולי קצת קריר בערים, כרגיל בעונה הזאת. בסוף השבוע הטמפרטורה מטפסת מעט, אבל בלי הרבה הבדל, כך שיהיה לנו סוף שבוע מושלם מבחינת מזג אוויר לכל פעילות מחוץ לבית. הבשורה כרגע, מה שרואים שבוע זה גל חום או שרב כבד, שילך ויתגבר בימים שני, שלישי ורביעי, עם טמפרטורות בין 35 ל-40 מעלות. השרב הכבד המשמעותי של האביב, אפשר לקרוא לזה אפילו גל חום, כי זה יהיה ארוך, זה יהיה מראשון עד חמישי בערך, עם טמפרטורות של 35 מעלות פלוס ברוב אזורי הארץ. זה כרגע, זה בטווח הרחוק, ולכן צריך לקחת את זה ברבון מוגבל. בינתיים, יום הזיכרון, יום עצמאות, עם מזג אוויר נוח באופן יחסי, בטח יחסי למה שצפוי לנו בשבוע הבא. נדווח כאן כל הזמן בוויינט, שיהיה לכם אחלה יום, ביי ביי.